תודה. וואו, איזה התרגשות. לאורך שנותיי בתעשיית החלל הישראלית הובלתי מסיבות רבות ומורכבות בחלל. משימת רקיע עבורי היא מרגשת במיוחד ומסמלת את עידן החלל החדש. איתן יטוס לחלל במשימה הפרטית הראשונה בהיסטוריה לתחנת החלל הבינלאומית, משימה עתירת ניסויים והדגמות טכנולוגיות כחול לבן. מדע החלל מייצג מאז ומתמיד את הסקרנות האנושית ואת השאיפה התמידית לחקור ולפרוץ גבולות מעבר לאופק, אל האינסוף ומעבר לו. היכולות של מדינת ישראל בחלל, אשר נבנו לאורך שנים נדבך על גבי נדבך, ניצבות בשורה הראשונה של מעצמות, בעלות יכולות קצה לקצה לפעולה עצמאית ומלאה בחלל. יכולת עצמאית בחלל מהווה מדד לעוצמה של אומה. כבר לפני שפורסם הקול הקורא לניסויים בחלל, נכנסנו כולנו למסע מפתיע, מרגש ומעצים. מסע משותף שלי כמנהלת המשימה המדעית יחד עם צוות המשימה וחברי הוועדה, ביחד איתכם, היזמים, החולמים, הרופאים, המדענים והחוקרים. זכינו לקבל עשרות יוזמות, הצעות מחקר, ניסויים חדשניים ומחקרים רב-תחומיים, פורצי דרך ומרתקים. אני גאה ומאוד נרגשת להכריז כעת על הניסויים שנבחרו להשתתף במשימה ולצאת אל תחנת החלל הבינלאומית. 44 ניסויים מדעיים והדגמות טכנולוגיות שנבחרו להשתתף במשימה מביאים לידי ביטוי קשת רחבה ומגוונת של תחומי עיסוק במדע ובטכנולוגיה. פיזיקה, אסטרופיזיקה, תקשורת, אנרגיות מתחדשות, טכנולוגיות להפקת חשמל מהקרינה בחלל, הנדסת רכיבים, תקשורת קוונטים, ניסויים לבחינת מכשור רפואי בחלל למשימות מחוץ לכדור הארץ, חקר מחלות ופיתוח שיטות טיפול חדשניות, הבנת תהליכים פיזיולוגיים של הגוף האנושי בתנאי מיקרו כבידה בחלל, מקרוביום, גנטיקה, רפואת עיניים, מדעי המוח, חקלאות מחוץ לכדור הארץ ובתנאי המאדים, ייצור רכיבים אופטיים לחלל, סנסורים, טכנולוגיות פלזמה ועוד. ביצוע הניסויים בחזית המדע יתרמו להבנת תהליכים על פני כדור הארץ, לשיפור איכות ובריאות חיינו, לקידום הבנה של תהליכים פיזיולוגיים מצילי חיים, להערכת תוחלת החיים ולשיפור איכות הסביבה. למידת ההשפעות של הקרינה והתפקוד במיקרו כבידה יעיצו תכנון משימות מאוישות וקיום חיים מעבר לכדור הארץ. המובילות הטכנולוגית הישראלית בחלל מאיצה היום מעלה-מעלה ומביאה לידי ביטוי גיוון רב ושיתופי פעולה בינלאומיים עם מוסדות אקדמיה ומחקר המובילים בעולם. המובילות הטכנולוגית הרב-תחומית הישראלית בחקר החלל ניצבת כאן היום במלוא תפארתה. בכל אחת ואחד מכם חוקרים, מדענים ויזמים ישראלים. לכם, היזמים המשתתפים כאן היום הזה הוא ציון דרך בתחילת המסע, והאתגרים הניצבים לפנינו עדיין רבים, מורכבים ועתירי סיכונים. יחד, בהובלת הוועדה המדעית וכל הגורמים השותפים נצעד אל היעד שלב אחרי שלב ואל ההצלחה. יחד, נפעל במשימת רקיע לחיזוק מעמדה של ישראל כשחקנית בזירה העולמית בפעילות רצופה ולאורך זמן בחלל. בשם צוות המשימה, משימת רקיע ובאופן אישי, אני מודה לכל אחת ואחד מחברי הוועדה על ההשקעה, המקצועיות, ההירתמות ועבודת הצוות המופלאה. יש רגעים בהם אני גאה יותר להיות ישראלית. זהו אחד מהם. Dream Big כתוב כאן בכניסה ממש מאחוריי. אין מקום לחלומות קטנים, צדק הנשיא שמעון פרס. משימת רקיע היא לחלום בגדול.